כבר ישן לבד, מרוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. וכל מי שמעוניין, אז בתשילה עשירי אני אהיה עם יהודה עדר ברימון ביום הפתוח ונדבר עוד קצת. אז כמובן, אתה הולך להיות גם מורה? אני מתחיל ללמד, כן, מחר שנה הבאה ברימון, כן. לא יומן. סוגר מעגל. איזה קורס? אני אלמד פיתוח קול וקורס פרפורמנס לזמרים.